חצי שנה בתחומים של מה שאסור לעשות בשבת. התחלנו מעליו של לא תעשה כל מלאכה, ואנחנו עוסקים בעיקר במהותו של עליו, קודם כל בכמה דפים בתחילת פרק שביעי בתחומים של הגדרת שוגג, כלומר שלא תעשה כל מלאכה הוא רק דוגמה לשאלת זדון שבת, שגיגת מלאכות וכדומה. ומדף עין ג' הלימוד שלנו עוסק בלמתת אבות מלאכה ובשאלה מה אסור לעשות בשבת. אבל צריך לזכור שלשבת יש גם שתי מצוות עשה. לא רק מצוות לא תעשה, יש עוד מצוות, זה לא רק לא תעשה כל מלאכה, אבל יש גם שתי מצוות עשה. מצוות עשה אחת נמצאת כל הזמן ברקע של הלימוד שלנו, ולא עליה השיעור, אבל אני רק אזכיר אותה. היא נמצאת כל הזמן ברקע, שכן הרמב״ם מונה אחת מתרי"ג מצוות, כלומר, עשה של שבת זה גם עולה מתוך הגמרא, הגמרא הרבה פעמים אומרת ששבת זה עשה ולא תעשה. אז הגמרא בעצם באה ואומרת, תדע לך, בשבת יש גם עשה של שביתה. עכשיו, עשה של שביתה נראה אוקסימורון, כן? כי אם אתה אומר לעשות, אז אם יש מילה הכי מנוגדת למילה לשבות, זה לעשות. כן? כלומר, אלה שני דברים שהם לכאורה מנוגדים. ואשר על כן, כבר בגמרא פחות, אבל הראשונים עוסקים בשאלה הזאת הרבה. ואני מניח שלפחות אלה שלומדים בישיבה כמה שנים, שמעו פעם ופעמיים ושלוש וחמש ועשר פעמים את הרמב"ן המפורסם על שבתון בויקרא כ"ג, שהמצווה לשבות היא מצווה שבאה להתמודד עם אותם חורים, או אם זה קשור לשיעור שהיה להורים בשבוע שעבר, עם הנבל ברשות התורה שיכול להיות בשבת. כלומר, הטענה של הרמב"ן, התורה הייתה מודעת מאוד לכך שאדם יכול לא לעשות כל מלאכה ולהימנע מכל מלאכה ולעשות את כל ממש לשמור את כל מה שלמדנו ועדיין לא לשמור שבת, עדיין שבת יהיה לגביו יום חול, אבל נניח שאנחנו מחליטים להעביר את הספרייה הזאת ללמטה בשבת, אז אנחנו יכולים לעבוד כל השבת ולא לעבור על אף מלאכה בשבת, ובסופו של דבר להטריח את עצמנו לעבוד כל השבת. לכן יש מצווה כללית של החובה לשבות. אלה הם הדברים המפורסמים של הרמב"ן, זה הבסיס לתפיסתי ההלכתית שעובדין דחול, או חלק מעובדין דחול הוא דאורייתא. זה לא איזה גזירה דרבנן, זה לא רק עטיפה, אלא זה ממש איסור, או עשה דאורייתא לשבות. צריך להבחין איזה, מי שמכיר את הדברים, יש גם מאמר באתר של הישיבה על עובדין דחול, היחס לעובדין דחול בשבת, ולכן צריך מאוד להחמיר בעניין הזה. והאמת היא שמבחינה מסוימת גם הרב תמיר הזכיר את זה שבוע שעבר, לא במשנת הרמב"ן, אלא במשנת הרמב"ם. בהקדמה של הרמב״ם לדיני מוקצה, בסוף פרק כ"ד של הלכות שבת, אז הרמב״ם גם כן מדבר בשפה הזאת, שדיני מוקצה ודיני כלי שמלאכתו לאיסור, נועדו גם כדי לשמור או לקיים או להנחיח את האווירה של יום השבת, וזו המצווה הגדולה לשבות. יש ראשונים אחרים שמציעים הצעות אחרות, מה זה לשבות? כל זה זו מצוות עשה אחת, שכפי שאמרתי היא כל הזמן ברקע. היא נמצאת כל הזמן ברקע, מהשיעור הראשון שהתחלנו ללמוד מלאכות ועד היום, היא כל הזמן ברקע, היא תמיד עולה פה ושם וכדומה, כדי להבין שבשבת זה לא רק לאו בתחום המלאכות, אלא זה גם עשה. אבל יש מצוות עשה נוספת, שלא הזכרנו אותה אפילו, ככל הידוע לי, לא הזכרנו אותה בכלל, והיא המצווה שמופיעה בזכור את יום השבת לקדשה. זאת מצוות עשה, זה מנוסח במצוות עשה. והתורה אומרת בעשרת הדיברות, זכור את יום השבת לקדשה, אחד. ואחר כך היא מסבירה ששתי ימים תעבוד, ויום שביעי שבת לה' אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה וכדומה. עכשיו, אפשר כמובן להגיד, אין פה מצוות עשה. היה אפשר לקרוא את הפסוקים, זכור את יום השבת לקדשו, נקודתיים, אותיות בולד, קו מתחת, כותרת. ועכשיו, מה צריך לעשות? אז ככה. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, יום השביעי שבת לה' אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך. כלומר, היה אפשר לקרוא את הפסוקים האלה, שבעצם כל מה שיש בזכור, זאת אומרת, מה זה לזכור? לזכור זה כל מה שכתוב בפסוקים בהמשך. היה אפשר לקרוא ככה, ואז לו התורה שבעל פה, לו חכמי התורה שבעל פה, תנאים, המוראים, היו קוראים ככה את הפסוק, אז לא הייתה מצוות עשה של זכור את יום השבת לקדשו. כן? כלומר, לא היה משהו שאני צריך אקטיבי לעשות,
אלא הייתי זוכר את יום השבת לקדשו על ידי העובדה שלא הייתי עושה כל מלאכה. הקריאה הזאת היא בהחלט לגיטימית, אבל ברוך השם, תנאים לא קראו ככה. ואנחנו מאמינים שלמשה מסיני נאמר שזכור את יום השבת לקדשו, זה לא רק כותרת לעכשיו איך עושים את זה, אלא שזו מצווה בפני עצמה, וכפי שאמרתי, הרמב״ם מונה אותה במסגרת רמ"ח מצוות, לא, מצוות עשה, וכמובן במסגרת תרי"ג מצוות, היא נמצאת גם בכותרת של יום השבת, יש, של הלכות שבת, יש הלכה שאומרת זכור את יום השבת לקדשו. ממעילה, כמובן, עולות שלוש שאלות מרכזיות. א', כשאני אומר זכור, מה אתה מצווה עליי? כלומר, מה זה זכור? מה, להיזכר? כלומר, זה קצת מזכיר את השאלה שעומדת במצוות שכחה. כלומר, אתה מצווה עליי לשכוח? וכל מי שלומד משניות פאה, מכיר את הסוגיה הזאת, איך מקיימים מצוות שכחה? אז עכשיו אני שואל לכיוון הפוך, איך מקיימים? כמו שאנחנו, טוב, אני חייב להגיד את זה, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, איך מקיימים? איך אתה זוכר? מה אתה עושה? אתה דופק על הראש? זאת שאלה ראשונה. כלומר, מהו הפועל הזה שנקרא זכור? אני אשאל את זה בצורה כזאת, זו פעולה קוגניטיבית? זו פעולה דמיונית? זו פעולה מעשית? תכתוב בכניסה שבת, כן? כלומר, זאת שאלה ראשונה. א', מה זה זכור? ב', שאלה שנייה, מאוד מאוד ברורה. עכשיו, סליחה, השאלה של זכור היא ביחס לפעולה. השאלה השנייה היא שאלה ביחס לתוכן. מה נקרא לזכור את יום השבת? מה אתה צריך לזכור ביום השבת? שיום השבת קיים? את הסיבות ליום השבת? למה הקדוש ברוך הוא ציווה על השבת? וכדומה, כן? כלומר, מהו אותו תוכן? שוב, השאלה הזאת קיימת בעוד מצוות. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת מאוד מרתקת היא מצוות הישיבה בסוכה. במצוות הישיבה בסוכה כתוב במפורש בתורה, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. ומסביב לטור יש דיון, משמע מתוך הטור, ומתוך הדיון שמסביבו, נושא הכלים, בעיקר בבח, שמי שיושב בסוכה ולא יודע למה, לא יצא ידי חובת סוכה. כי בניגוד למצוות האחרות, שבהן צריך לקיים את המצווה, גם למאן דאמר מצוות צריכות כוונה, אתה צריך לקיים את המצווה, שאתה מקיים מצווה כי השם אמר, אבל אתה לא חייב להיות קשור, מה, אדם לא מותנה, מצוות ציצית לא מותנית, אם הוא לא יתור אחרי לבבו ואחרי עיניו ואחרי לבבו, למרות שהוא צריך לא לתור, או אם הוא לא יהיה קדוש לאלוהיו, היא לא מותנית, הוא יצא ידי חובת מצווה ציצית, בסוכה לא, אוקיי? ובסוכה, אני אומר שוב, לפי מסביב לתור, מי שיושב בסוכה ולא יודע למה, אז הוא לא יצא ידי חובת סוכה. גם שם נשאלת השאלה, מה הוא צריך אבל לזכור? האם הוא צריך לזכור את הפעולה הטכנית שבאיזה שקי שינה ישנו בדרך במדבר במצרים? מה היה, כן? האם הוא צריך לזכור את עצם ההליכה, את ההשגחה האלוקית? כלומר, מהו התוכן של המצווה הזאת? במידה מסוימת זה קשור גם למה שדיברנו אתמול על תפילה. כשאני אומר, או קריאת שמע, שאתה אומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואתה אומר שצריך להתכוון, ואתה אומר שהכוונה היא מהותה וקבלת עול מלכות שמיים, מה התוכן של קבלת עול מלכות שמיים? השאלה הזאת עולה בהרבה דברים, וכפי שאמרתי גם כאן. אחרי שנענה על השאלה מה זה לזכור, אז השאלה היא את מה? השאלה השלישית היא כמובן המילה האחרונה, לקדשו. איך מקדשים את יום? איך מקדשים יום? זאת אומרת, מה זה לקדש יום? אני מבין, נניח, אני יודע להקדיש חפץ לבית מקדש, אני מבין. אני יכול להבין. קדושים תהיו, איך מקדשים את גופנו, התנהגותנו, התורה אומרת, פרשת קדושים. אבל מה זה לקדש יום? זאת אומרת, מה משתנה הדבר הזה? זה בעצם, על זה השיעור הכללי, כן? כלומר, השיעור הכללי הוא זכור את יום השבת לקדשו. כפי שאמרתי, לנסות לפענח את שלוש המוקדים האלה. מה זה לזכור, מה זה יום השבת ומה זה לקדשו. עכשיו, נוח היה לי יותר דווקא להתחיל בראשונים על התורה, בפרשנים, כי הם יותר מתמקדים במילה זכור.
מצד שני, אני מרגיש מצוקה להתחיל שיעור כללי מראשונים ולא מתנאים, אז אני ככה, לא יודע, אז נלך לפי הסדר כרונולוגי, נתחיל מתנאים, למרות שהתנאים יותר מתמקדים את יום השבת, טוב, הם מתמקדים בכל מיני דברים, אבל הראשונים ממש אחזו את השור בקרניו, אבל אני מרגיש לא נוח להתחיל בפרשנים ולא להתחיל בתנאים, אז להתחיל בעניין הזה, אבל אני רוצה לומר עוד איזושהי מילת הקדמה ככה להבין מה אנחנו לומדים פה. כשבשיעור הכללי שפתח את אלול הראשון, כלומר אני מתכוון בראש חודש אלול, אמרתי את מה שאני אומר הרבה פעמים בתחום של הנושאים שבהם אנחנו עוסקים. צריך להבין שאנחנו לומדים משהו שלא קיים בהוויה, לא קיים בבריאה. שהוא רק, התורה היא זו שהנכיחה אותו. יום ולילה קיימים בבריאה. לא התורה מנכיחה אותו. התורה אומרת איך להתייחס ליום ולילה. חודש לבנה קיים בבריאה. התורה, יש כאלה שמתעלמים ממנו לחלוטין, כלומר כל העולם המערבי מתעלם לחלוטין מחודש לבנה. יש כאלה שמשתבדים אליו, אומרים שהעולם המוסלמי. אני לא מספיק יודע, ויש כאלה שהתורה ציפתה עלינו, מה לעשות עם החודש הלבנה. שנת חמה נמצאת בהוויה. היא נמצאת בהוויה, זה אנחנו רואים. יש עונות השנה. אז אלה מהשלוש, יש עוד כמה דברים בהוויה, תקופה, אני לא רוצה להיכנס כרגע, אבל אלה הדברים שנמצאים בהוויה. הנושא שאנחנו עוסקים בו היום הוא מושג שלא קיים בבריאה. אין יום שביעי אחר בבריאה. אין, אומרים, כפי כתוב בהגדה שהסמבטיון לא, מישהו היה בסמבטיון? בינתיים עוד אף אחד מהישיבה עוד לא היה בסמבטיון, אז כל עוד לא תבקשו שחרור בשיעור ה' לנסוע לטיול הסמבטיון, אני אתעלם ממנו, כן? כלומר, לא תקבלו, אבל אני אתעלם מהסמבטיון. אבל חוץ מהסמבטיון, אין, זאת אומרת, צריך להבין, כלומר, צריך להיכנס לשיעור כדי להבין איזה אתגר עצום עומד בפני חז"ל. אין שום דבר בהוויה, לא ביום השביעי המקודש, כך דיברנו באלול מי שזוכר, לא בשבוע השביעי המקודש, לא בחודש השביעי המקודש, בכלל אין חודש שביעי בהוויה. חודשי הלבנה הם זה, ואנחנו פתאום מתחילים לספור, לא בשנה השביעית המקודשת, ולא בשמיטה השביעית המקודשת. זאת אומרת, יש לנו פה מערכת שחז"ל קראו לה כל השביעיות מקודשים, שאדם שלא שמע על הקדוש ברוך הוא, שאדם שלא שמע על התורה, בין אם הוא תינוק שנשבע, או גוי, או גדל בתרבות אחרת לגמרי, לא מבין על מה אנחנו מדברים בכלל. לא מבין על מה אנחנו מדברים. ותיאורטית אפשר לעשות שבוע, אפשר בכלל לא לעשות שבוע. אפשר לעשות שבוע של 8 ימים, של 10 ימים, של יומיים. שום דבר לא... צריך להבין שהתבנית הזאת של שבוע ושל יום שביעי מקודש, היא בכלל לא... היא בשורה... שאין כדוגמתה בתורה, קודם כל על עצם ההתייחסות לזמן. זאת המשמעות, כלומר, כשעם ישראל שומע את הקדוש ברוך הוא אומר, זכור את יום השבת לקדשו, משתנה אליו כל עולמו. הוא מעכשיו הלאה, הולך, מקבל מצוות עשה, כי אנחנו מדברים על העשה, עוד לפני ההמשך. מצוות עשה לחיות בריתמוס של 7 ימים, שכל יום שביעי יהיה תחילתו וסופו של מעגל, שאת היום השביעי הזה צריך לזכור, וצריך לקדש אותו. עכשיו, תפקיד התורה שבעל פה הוא להמשיג את זה. איך זוכרים, איך מקדשים, ומהו התוכן, זה בכלל לא מובן מאליו. כלומר, כדי להבין את גודל הסוגיה, צריך להתחיל אותה, כמו שהרבה פעמים אני מתחיל סוגיה, מה היה קורה אם התורה לא הייתה אומרת זכור את יום שבת לקדשו? ואם התורה לא הייתה אומרת זכור את יום השבת לקדשו, זה לא רק שלא היה לנו שבת. זה שכל ריתמוס החיים של שבוע לא היה מחייב אותנו. ואם היה לנו יעיל יותר לעשות 8 ימים או 6 ימים או כל דבר אחר, היינו עושים אותו. או, אם, כל מיני דברים מעין אלה. על רקע העובדה הזאת, הבשורה של התורה של זכור את יום השבת לקדשו היא עצומה. גם, אני חושב שהרבה בגלל זה זכה יום השבת גם למעמד מאוד גדול. של מחלל שבת בפרסיה, שדומה למומר בכל התורה כולה. כלומר, זה אחת, בתוך מדרג העבירות,
החמורות, חילול שבת, נמצא כמקום שבו אנחנו מודדים, אני יודע מה, מכניסים, קובעים מי נמצא בפנים ומי נמצא בחוץ. התשובה המפורסמת של הבניין ציון החדשות, התשובה הראשונה על נושא החילון, עוסקת בעצם ביין שנגע בו מחלל שבת, משם בעצם מתחיל כל הדיון, כלומר, זו דרמה עצומה שאנחנו מתחילים עכשיו ללמוד. אם כן, אומר הספרה כך, זכור ושמור, זכור מלפניו ושמור מלאחריו. למור, הספרה, קודם כל, אם אתם שמים לב, הוא לא מפנח מה זה לקדשו, הוא לא מפנח את התוכן של יום השבת. הספרה מתחיל קודם כל, מה זה לזכור. ואם אני מבין נכון, הספרה אומר, לזכור, הכוונה היא, זאת אומרת, להפוך את זה, תהפוך את זה לצומת. איך אתה הופך את זה לצומת? וכאן יש הערה מאוד מאוד מרתקת. צומת זה דבר שאתה מצפה לו, שאתה רוצה בו, וצומת זה דבר שאתה גם מושפע ממנו. איך אתה מביע את העובדה שאתה זוכר את יום השבת? אז הספר אומר משהו מאוד מעניין. זה שאתה מקיים את שבת, זה עדיין אומר שאתה זוכר את יום השבת. אם היה כתוב קיים את יום השבת לקדשו, היית נכנס לשבת. אבל אם התורה מצווה ברוחב יותר גדול לזכור את יום השבת לקדשו, בראשו של דבר, האם אתה מוסיף מן החול על הקודש? כלומר, צריך לראות אגב שזה כאן דאורייתא. דאורייתא בראשו של דבר שזמן הדלקת נרות, כלומר קבלת שבת לפני השקיעה, לפחות לפי איך שזה מתואר כאן, היא דאורייתא. ראשונים נחלקו על זה בנושא הזה, האם תוספת שבת היא דאורייתא או לא דאורייתא, אבל תשימו לב תוספת שבת היא דאורייתא, וגם בצאת השבת, שימו לב מה שהוא אומר, כן? מלאחריו, מכאן אמרו מוספים מחול אל הקודש, והמשל הוא מאוד יפה, משל לזאב שהוא תורד מלפניו ומלאחריו. עכשיו, לא ברור בדיוק מה זה המשל הזה, כלומר, מה זה זאב תורד מלפניו ומאחריו? אז אם אני מבין נכון, גם כשאתה רואה זאב מרחוק, אתה פוחד ממנו, וגם אחרי שניצלת מהזאב, הוא עדיין בתודעה שלך. זאת אומרת שבעצם יום השבת לפי הספרה, וכך הספרה פותח, זכירת יום השבת פירושו של דבר, שיום השבת מקרינה עליך, יום השבת מקרין עליך, הן לפני והן אחרי. אלא מאי? הטווח הזמן שהספרה אומר, הוא טווח זמן של דקות, אם אתם שמים לב, כן? כלומר, כמה דקות תוסיף מחול אל הקודש, כמה דקות תוסיף מחול אל הקודש ביציאה, אבל זה עצמו מהווה זכירה. איך זוכרים יום? זוכרים יום על ידי כמו ש... שוב, אני כל הזמן אקביל את זה, איך זוכרים את פורים כל כך חזק בציבור שלנו? כי מתחילים... כלומר, מוסיפים אני לא יודע איך לקרוא לזה, מן החול אל הקודש, לא יודע, מוסיפים מהבלגן אל הבלגן, כן? כלומר, וזה אחת, זה בעצם המימוש של זכירת היום. אלעזר בן חנניה בן חזקיה, אלעזר בן חנניה בן חזקיה בן חנניה בן גרון אומר, זכור את יום השבת לקדשו, תהא זוכרו מאחד בשבת. כלומר, תשימו לב שני דברים. שלושה, א', שגם התנאים האחרים הולכים באותו כיוון. זכירה זה לא פעולה קוגניטיבית, זכירה זה לא תהליך נפשי, זכירה זה השראה של היום הזה על יום החול. זה מה שמשותף להם, זו נקודה ראשונה, אבל שני דברים מבחינים. האחד, שהעמדה השנייה היא אומרת, ההשראה הזאת היא לא של כמה דקות קודם, כמה דקות אחרי זה, היא על כל השבוע, לפחות לגבי לפניו, וב' זו השראה מעשית. מעשית. לא רק להוסיף מחול אל הקודש, כלומר לשבות מלאכה משהו כזה, אלא שאם יתמנה לך מנה יפה, תהיה מתקנו לשם שבת. למור כל דבר, אתה רואה פרי, אתה רואה זה, פגשת, קיבלת איזה חבילה לצבא, או כל דבר אחר וכדומה. קיום של שבת זה לשמור את זה לשבת, כך בעצם זוכרים. כלומר, תשימו את המחנה המשותף, את ההבדל. המחנה המשותף הוא שזכירה היא לא בקוגניציה, זכירה היא לא באיזושהי פעולה מעשית, עוד נגיע לזה בהמשך, זכירה היא בהשראה שיש ליום השבת על כל הסובב אותנו. יש לנו מעגל אחד קטן, ממוקד,
אין מחלוקת אגב דווקא בין התנאים. יש לנו מעגל אחד קטן ממוקד שהוא כמה דקות לפני וכמה דקות אחרי שהוא תוספת מן החול אל הקודש. יש לנו מעגל אחד גדול שכל השבוע מוקרן מכין לשבת, מתייחס לשבת וכדומה. והנה גם דעה שלישית שהיא באותו כיוון. רבי יצחק אומר, לא תהה מונה כדרך שאחרים מונים, אלא תהה מונה לשם שבת. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים בתפילת שחרית, היום יום ראשון בשבת, היום יום שני בשבת, היום יום שלישי בשבת, אנחנו מקיימים מצוות עשה מדאורייתא. אפשר להגיד שזה אסמכתא, לא נכנס כרגע עוד לרובד, נדבר על זה בהמשך, אבל אנחנו לפחות מקיימים מצוות עשה שמעוגנת בפסוק. העובדה שמערכת הימים שלך מתייחסת לשבת, כן? ושאתה, בעצם השם של היום הזה איננו יום ראשון, אלא הוא יום ראשון בשבת. והשם של הזה הוא יום שני ויום שני בשבת. אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים שבתחילת הציונות היו שמונה ניסיונות שונים להציע שמות אחרים לימים. כן? להציע שמות אחרים לימים. יש בנושא נורא מעניין, אם מישהו רוצה פעם, איזה חבורה מעניינת, איזה שמות הציעו לימים? למין לקרוא, ליום ראשון לקרוא לזה יום החמה, וליום השני יום השמיים, יום השלישי יום הארץ, לא במספרים, אלא לפי הבריאה, דרך תרגום מאנגלית, סנדיי, מנדיי וכדומה, דרך כל מיני הצעות מאוד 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 מרתקות. שהיו בתחילת הציונות, אבל בסופו של דבר תשימו לב למה התקבל, התקבל ראשון, שני, שלישי, רביעי. בעצם, כשאני אומר היום, יום חמישי, גם אם אני לא מזכיר בשבת, אבל אני מקיים את זכור את יום השבת לקדשו, זכור את יום השבת, איך נדבר על לקדשו, כמובן על אחת כמה וכמה, אם נתרגל להגיד איזה יום היום, היום יום חמישי בשבת, ולא נמשיך את שבו יהיו הלווים, כן? אלא בשיח שאנחנו מדברים, הרי בזה אנחנו מקיימים את זכירת השבת. אז נסכם. שלוש דעות בתנאים שהולכים באופן כללי באותו כיוון. איך זוכרים? זוכרים, פירושו של דבר יוצרים השראה על כל השבוע לקראת שבת. רובד אחד, רובד ממוקד תוספת שבת, רובד יותר רחב להכין דברים לשבת, ורובד שלישי הוא רובד תודעתי מתמיד, ליום הזה קוראים ראשון בשבת, שני בשבת וכדומה. מה לא הסברנו לפי הספרה? שני דברים. דבר אחד לא הסברנו, זה כפי שאמרנו, מה התוכן החיובי של יום השבת שאני צריך לזכור. יכול להיות שהספרה לא אומר את זה כאן, כי זה יהיה כתוב בהמשך הפסוק. ששת ימים, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ויום השביעי שבת ונפש, זה התוכן. אבל גם, הספרה גם עוסק במילה לקדשו. מה זה לקדשו? לקדשו בברכה. שתי המילים האלה יכולות להעסיק אותנו שעתיים. בעיקר, בשל העובדה שאני לא חושב שאי פעם עסקנו לעומק, ואני רק כרגע מגרה למחשבה, מה זה ברכה? כשאני אומר ברוך אתה השם, מה אני אומר? תחליפו לי את המילה ברוך. כדי להבין, מה? כשאני אומר, קדוש ברוך אתה ברוך, או בהקשר שלנו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו. מה אני אומר במילה ברוך? מה טיבה של המילה הזאת ברוך? וזו שאלה מאוד, זה נראית שאלה מאוד קלה, אבל היא שאלה מאוד קשה, ולו היינו עוסקים, יכול להיות שבמסגרת ההתעוררות לתפילה, בשבועות הקרובים צריך פעם לשבת ולנסות לפענח מה אני אומר כשאני אומר ברוך. מה טיב המילה הזאת? המילה ברוך. בכל זאת לענייננו, אנחנו לא צריכים את זה כאן, אלא כאן הספרה עדיין לא עוסק בתוכן, אלא עוסק קודם כל במשמעות של המילה, של, כלומר בתופעה הזאת שנקראת ברכה, אומר איך מקדשים את יום השבת? מקדשים את יום השבת על ידי זה שקובעים לו ברכה בפני עצמו. כלומר, בכניסתו, זה לא כתוב בכניסתו, זה יהיה כתוב תכף, עצם העובדה שאנחנו מתייצבים ואומרים ברכה, כלומר, הספרה לא נכנס עדיין לתוכן, התוכן של, או לניסוח, זה יגיע יותר מאוחר, אבל שהרעיון היסודי הוא ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שנתת לנו את יום השבת, או ברוך אתה אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו, באהבה וברצון ננחילנו, כלומר, זה בעצם קידוש היום. קידוש היום נעשה על ידי העובדה שאנחנו מברכים את הברכה,
אני התחלתי להגיד, אנחנו מברכים את היום, אבל לא בטוח, אנחנו לא מברכים את היום. את מי אנחנו מברכים לכאורה? את הקדוש ברוך הוא, כן? ברוך אתה השם, לא ברוכה את השבת. כן, אלא ברוך אתה השם, אשר קידשנו במצוותיו, מה שעוד יותר מקשה את השאלה ששאלתי מקודם, מה זאת ברכה? אבל לענייננו כרגע נתקדם. מכאן אמרו, מקדשים על היין בכניסתו. וזה אחת השאלות שתעלה בהמשך ההתייחסות למצוות עשה. איך הגעת מברכה, זאת אומרת, מהעובדה שצריך לברך לקידוש על היין? זה, יין לא מוזכר פה. האם יש פה רמות שונות? דאורייתא דרבנן? כלומר, אם לקרוא את זה ככה, מדאורייתא צריך לברך, וחכמים אמרו, אבל שהברכה תהיה על היין? מכאן אמרו? מה זה הביטוי הזה מכאן אמרו? האם מכאן אמרו, יש מקור לזה מהפסוק לקדשו, שלקדשו צריך להיות על היין? אבל מה שאנחנו רואים בעצם, זה שהרעיון הזה של ברכת יום השבת, הולך ומתמצא, תכף נראה, לנוסח מסוים, וליין. עכשיו, צריך להבין למה זה כל כך משמעותי. אני רק רוצה שתבינו. למה היין כל כך משמעותי? והשאלה, לא יין, סליחה, למה הדיון על היין כל כך משמעותי? נכיר את זה בהמשך בגמרא. השאלה המרתקת היא, למשל, מה עושה נזיר? מה עושה נזיר ביום השבת? שהרי אם זה תקנת חכמים, ודאי שנזיר אסור לקדש. אם זה מצוות התורה, אז עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לשאלה. מצווה מול מצווה וכהנה. ואחת הבעיות בגמרא היא שלא ברור האם הגמרא הזאת מסתיימת בסימן שאלה או בסימן קריאה, מיד נדבר על כך. כן? ולכן, לשאלה האם על היין זה חלק מהמצוות דאורייתא, זה כמובן יש נפקא מינא עצומה. נפקא מינא עצומה, יש עוד נפקא מינות. לגבי אמירת ויחולו, ועוד נראה בהמשך, אוקיי? אבל בכל זאת אומר המדרש על היין, אין לי לקדושה ליום, קדושה ללילה. סליחה, מכאן אמרו מקדשים על היין בכניסתו. עכשיו, לא ברור, אם כתוב בכניסתו, אז לא ברור ההמשך של המדרש. מה זה אין לי לקדושה ליום? לכאורה היה צריך להיות עכשיו כתוב, אין לי לקדושה. ללילה, הרי עכשיו דיברנו על בכניסתו, נכון? אז קדושה ליום מניין, לכאורה זה היה צריך להיות, והאמת היא שיש כאלה שטוענים שזאת הגרסה הנכונה, ואם לא, אז זה לגמרי לא... מצד שני כתוב, זכור את יום השבת לקדשו, אז יש סתירה בין כניסתו לבין יום. כלומר, אם אני הולך לפי הגרסה כפי שהיא מופיעה פה, אז הגרסה כפי שאנחנו מופיעה פה אומרת, מהפסוק, אמנם צריך לקדש על היין בכניסתו, אבל זה צריך להיות ביום. יש פה איזושהי סתירה. בגלל שכתוב זכור את יום השבת לקדשו. כלומר, הגרסה שלפנינו היא קשה. לא ברור כרגע איך לקרוא אותה, נראה בהמשך. תלמוד לומר ושמרתם את השבת, אין לי לשבת, טוב, ימים טובים מניין, נעזוב כרגע את ימים טובים. כידוע שעל על ספר שמות יש שני מדרשי תנאים. יש מכילתא דרבי ישמעאל, ויש מכילתא דרשב"י שמייצג את תורת הדרוש של בית המדרש של רבי עקיבא. בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל היו פערים גדולים בשאלה איך דורשים את התורה. אנחנו לא כל כך מכירים את זה, כי אנחנו, לא יצא לנו, בוא נאמר, בשנים האחרונות, להיכנס האם דורשים את התורה בכלל ופרט וכלל, או בריבוי מיעוט וריבוי, האם דורשים תגים ואותות וציוצים וכדומה, או שלא, יש אין ספור נפקמינות בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא, ולפעמים יש לנו, למשל פה, יש לנו שני מדרשי הלכה שונים. אחד מבית המדרש של רבי ישמעאל, והשני מבית המדרש של רבי עקיבא, מכילתא דרשב"י מקובל שהוא בית המדרש של רבי עקיבא. אז בואו נראה איך למדו את הדברים בבית המדרש של רבי עקיבא. שמאי הזקן אומר, זוכרה עד שלא תבוא, ושומרה משתבוא. אמרו עליו, על שמאי הזקן, שלא היה זיכרון שבת זז מתוך פיו, לקח חפץ טוב, אמר, זה לשבת, כלי חדש, אומר, זה לשבת. עכשיו, אם אתם שמים לב, המכילתא דרשב"י מתחילה קודם כל בניסוח של שיטת השמירה של שמאי הזקן. שמאי הזקן התייחד בכך, כן, שהוא, זיכרון השבת, לא מש מפיו.
זאת אומרת, זה הרבה יותר ממה שקראנו במחילתא דרבי ישמעאל. זה לא שאם מזדמן לך משהו, אז אתה שומר את זה לשבת, אלא משמע ששמע הזקן חי בדיוק הפוך. הוא הסתובב כל שבעת הימים ואמר, מה עוד אני, או כל ששת הימים, מה ניתן למצוא לשבת? מה ניתן למצוא לשבת? מה ניתן למצוא לשבת? כל הזמן. ולא זז, זה הפירוש הביטוי, לא זז מתוך פיו. וברגע שעינה השם לידו חפץ טוב, או מאכל טוב, או משהו כתוב, טוב, אמר זה לשבת. כן. גם הבדל בפירוש המילה שמור, שקודם משה תבוא ומקודם זה מלאחריו. נכון, נכון, לגמרי. אבל אני, נכון, אבל השיעור הוא היום הוא על זכות, יום השבת, תראה את הכותרת של השיעור, אתה צודק לחלוטין, אבל אני כרגע מתעלם מההבדל בשמור, זה הערה מאוד מאוד נכונה. מאוד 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 נכונה. אוקיי. אם צריך לזכור רק, לפני שנמשיך במחילתא דרשב"י, שהלל נהג אחרת. הבה נראה את הגמרא למטה, בביצת ט"ז עמוד א', תניא, אמרו עליו על שמאי הזקן, כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת, מצא בהמה נאה, אומר זו לשבת, מצא אחרת נאה המנה, מניח את השנייה ואוכל את הראשונה. אבל, הלל הזקן מידה אחרת הייתה לו, שכל מעשיו לשם שמיים, שנאמר, ברוך השם יום יום. כן? כלומר, השאלה היא כמובן, וזה גם כנושא מרתק שהיינו יכולים להעריך בו הרבה, עד כמה הלל הזקן מתנגד למעשה שמאי? כלומר, האם הלל הזקן רק אומר, מותר ברוך השם יום יום, כן? מותר השם יום, ברוך השם יום יום, זאת אומרת, אין לו התנגדות למה ששמאי עושה, אבל אם אתה שואל אותי, קיבלתי היום משהו, אוכל, מאכל, קיבלתי, חייל שואל, קיבלתי ביום שני חבילה לצבא, האם אני צריך לשמור אותה לשבת? אז שמאי יגיד לו, כן, זה חלק ממצוות זכות יום השבת לקדשו, והלל יגיד לו, אתה לא חייב, ברוך השם יום יום, אבל אם תשמור זה יהיה יפה. אפשרות שנייה, כלומר קיצונית לצד השני, היא שהלל התנגד לתפיסה הזאת. הלל התנגד לתפיסה של לחיות היום לאור שבת. אלא יש עיקרון של ברוך השם יום יום, כלומר, יש עיקרון לחיות בתוך המציאות כפי שאתה פוגש אותה, לא לשעבד מציאות הווית בגלל פעולה עתידית, גם לא לשבת, ולכן הלל ממש, עוצמת דברי הלל היו עוצמת דברי התנגדות למעשה שמאי הזקן. בעניין הזה יש מחלוקת בין, בעיקר בתקופות יותר מוחות, לא כל כך בין הראשונים, אבל באחרונים אתה מוצא כל מיני מנגינות שונות, ויש בהחלט כאלה שראו את הלל הזקן ממש לא רק פותר, ואומר, לא זאת הזכירה המתחייבת, אלא אפילו מתנגד לתפיסה הזאת, ואז יוצאת שיש פה מחלוקת מרתקת מאוד. מחלוקת מרתקת מאוד לגבי יום השבת, משמעותו של יום השבת, אבל זה, האמת היא שזה הרבה מעבר לזה. זה הרבה מעבר לזה, האם אתה מנחיח את ברוך השם יום יום, כלומר, אתה חי את ההווה ולא עושה חשבונות של עתיד, או שאתה חי כל הזמן בעולם מערכתי. לא רק לגבי שבת, אלא גם לגבי דברים אחרים. זה שאלה גם מאוד אנושית, מאוד מהגבול הטיפולי ועד התפיסה המחשבתית, האידיאולוגית, מסביב לעניין הזה. בכל מקרה, אז מה עם הלל, איך הוא מקיים את זכור את יום השבת לקדשו? נחזור למחילתא דרשב"י, זכור. אז המחילתא דרשב"י מתחיל מפה. רבי יהודה בן בטרה אומר, מניין כשאתה מונה, הווה מונה אחד בשבת ושני בשבת, שלישי בשבת, רביעי בשבת, חמישי בשבת וערב שבת, תלמוד לומר זכור. את יום, אין לי אלא יום לילה מניין, תלמוד לומר לקדשו. אז אם אתם שמים לב, באמת המחילתא דרשב"י הרבה יותר ברורה. כי היא אומרת, שהיא לא אומרת בכניסתה, מילה בכניסתה לא מופיעה פה, כן? היא אומרת, קודם כל זכור את יום השבת לקדשו, אם כן, מה תלמוד לומר יום? סליחה, אין לי ליום, לילה מניין, תלמוד לומר לקדשו. כלומר, משמע, אולי זה הפתרון לעניין הזה. פעולת הלקדש מתחילה עם כניסת יום השבת, אתה צריך לקדש את יום השבת. אבל פעולת מימוש של הקדושה הזאת בא לידי יותר ביטוי ביום, בלילה לא כל כך בא לידי ביטוי העובדה שאתה מקדש את היום הזה, כי אתה מקדש והולך לישון. ביום בא לידי ביטוי שהיום הזה מקודש, מיד אנחנו נראה איפה. ואז יוצא כאילו שעם כניסת השבת, הרי אתה מכריז שהיום הזה
זה לא פעולה אוטומטית, אני מחזיר אתכם לתחילת השיעור. זה לא פעולה אוטומטית שהגיע היום השביעי ומתקדש בשל העובדה שזה לא קורה, אין פה משהו שקורה במציאות. אתה חייב לקדש את היום הזה בכניסתו ולממש את הקדושה בצורה הרבה יותר מסיבית ביום, כן? מניין שאם לא קידש, עכשיו, לכן, יום קודם לכבוד, כבוד יום קודם לכבוד לילה, לקדשו בלילה, קדשו. מניין שאם לא קידש בלילה מקדש והולך כל היום, תלמוד לומר, זכור את יום השבת לקדשו. דבר אחר לקדשו, במה אתה מקדשו? במאכל ובמשקה ובכסות נקייה, שלא תהיה סעודתך של שבת כסעודת החול, ולא עטיפתך של שבת כעטיפתך בחול. אתם שמים לב שפה עברנו למשהו אחר לגמרי. איך מקדשים את יום השבת? יוצא לפי מחילתא דרשב"י שפעולת קידוש יום השבת נעשית בשני תחומים שונים לחלוטין. שהיינו מכנים אותם אחת קדושת לילה והשני קדושת יום. קדושת לילה היא ההכרזה עכשיו שבת. הכרזה זו נעשית על פי ההלכה, לא כתוב פה, אם אתם שמים לב, הוא אומר, כן, זאת אומרת שאתה צריך להזכיר את העובדה שהיום שבת, לא מדובר פה עוד על קידוש, עוד לא הגענו בכלל על קידוש. יכול להיות איך מקדשים את יום השבת, על ידי זה שאומרים ויחולו. או איך מקדשים את יום השבת, על ידי זה שאומרים שבת שלום. או איך מקדשים, כלומר, המחילתא דרשב"י, קדושת לילה לא נכנסת עדיין להסביר איך הופכים את זה, אבל צריך להפוך את היום הזה ליום שבת. זה בכלל לא מובן מאליו שזה יום שבת. יש קדושת יום. עכשיו בלילה, שאר הקדושות לא הולכות, לא באות לביטוי, בעיקר לאור העובדה, אנחנו לומדים מדרשי תנאי, היא נכנסה לילה, הולכים לישון. זה בשוכבך. אין חשמל, אין זה, אין עונג שבת, אחרי הסעודה, שאחרי הזמירות, שאחרי זה פשוט, אוכלים הולכים לישון. מתי בא לקדשו לידי ביטוי בצד ההיבט המעשי? זה בא מה שנקרא קדושת יום, וכאן אנחנו רואים את הדוגמאות של קדושת יום. מאכל, משקה, כסות נקייה, שלא תהיה סעודתך של שבת כסעודת חול, ולא עטיפתך. כלומר, לפי זה יוצא, שימו לב, שבגדים מיוחדים לשבת, אוכל מיוחד לשבת, צורת סעודה מיוחדת לשבת וכדומה, זה דאורייתא, או לפחות נסמך על הפסוק. ככה מקדשים את יום השבת. זה לא רק כמו שבמקומות אחרים עולה שזה דברי נביאים, מנהגים או דברים כאלה, תשים משבת רגליך, קראת שבת עונג וכדומה, אלא ככה מביאים לידי ביטוי את העובדה שהיום קדוש. ליום קדוש יש צורות התנהגות מסוימת. קדושה היא מושג בלתי נתפס. אנחנו לא יכולים כרגע לאחוז אותו ולהגיד, אני מחזיר אתכם לשאלה ששאלתי בתחילת השיעור, מה זה לקדשו? איך מקדשים יום? ועכשיו אנחנו מוצאים לפחות חלק מן התשובות, יש לנו כבר שתי תשובות לשאלה איך מקדשים יום. האחת, במחילתא דרבי ישמעאל, מקדשים יום על ידי זה שעושים קידוש. אומרים קידוש, ואומרים היום הזה קדוש. ועושים את הקידוש הזה על היין וכדומה. ודבר שני שאנחנו רואים עכשיו במחילתא דרשב"י, קידוש הוא יום נעשה בצורה הרבה יותר רחבה. הרבה יותר רחבה. יש אורחות התנהגות מסוימות, ליום מקודש, ומצוות עשה מן התורה. לנהוג ביום המקודש הזה באורחות ההתנהגות של יום מקודש, ועל ידי כך אתה מביע או אתה מבטא את קדושת היום הזה. וקדושת היום הזה באה לידי ביטוי בדברים מאוד גופניים, באכילה אחרת, בשתייה אחרת, בסעודה אחרת, בלבוש אחר וכדומה, הם המבטאים את קדושת היום הזה. אוקיי? זה דבר מאוד משמעותי לגבי מצוות תעשה של שבת. ומניין, תראו כמה רחוק הולך המדרש, שאפילו אני לא יהיה מאכלו של שבת כמאכלו של חול, ואשיר לא יהיה מאכלו של שבת כמאכל החול, תלמוד לומר, זכור את יום השבת לקדשו. כלומר, בין אני ובין אשיר מצווים לשנות מהאוכל שהם אוכלים לאורך כל השבוע.
מקור אחר, אחרון, במדרשי ההלכה שאנחנו רואים, זה, וכן הוא אומר, זכור את יום השבת לקדשו, יכול בלבך, כשהוא אומר שמור, הרי שמירת הלב אמורה, מה אני מקיים זכור? שתהיה שונה בפיך. וכן הוא אומר, זכור ואל תשכח. כלומר, אם מקודם ראינו שני דברים, האחד, זכור את יום השבת לקדשו, נקרא לזה שהוא להנכיח את יום השבת, הזכירה פירושו של דבר, להנכיח את יום השבת בהתנהגות המסוימת הזאת, וראינו שהיה כתוב להנכיח את יום השבת על ידי תוספת של לפני ואחרי וכדומה, בא ספרה ואומר משהו ביניים, והוא יש זכירה, כשאנחנו מדברים על זכירה בהלכה, זה לא פעולה קוגניטיבית בלבד, גם זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, או זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך מצרים, זכירה זה לא רק פעולה קוגניטיבית, זה גם לא רק פעולה ממשית מעשית, אלא זה בתווך. זכירה בתורה נעשית בפה, בדיבור. הדיבור הוא מעין מתווך כזה. אני לא צריך להסביר פה ליודעים שדיבור בהלכה הוא לא נתפס כמחשבה, אבל גם לא נתפס כמעשה. נכון? לאווים של דיבור נחשבים כלאווים שאין בהם מעשה. כלומר, דיבור זה מצד אחד לא מעשה, ולכן הוא לא מוגדר כחלק ממעשה. מצד שני, דיבור איננו משאיר את המחשבה בצורתה ההיולית, אלא המחשבה ההיולית הולכת ועכשיו מתגבשת במילים, בגוף. כלומר, דיבור זה ממש צומת כזאת. קדושת, זכירת השבת, סליחה, מתממשת בצומת הזאת. ולכן מביא הספרה עוד ראיות, שלמשל, וכן הוא אומר, זכור ואל תשכח את אשר הקצבת השם אלוקיך במדבר, יכול בלבך, כשהוא אומר אל תשכח הרי שכחת הלב, אמורה מה אני מקיים זכור שתהיה שונה בפיך. וכן הוא אומר, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, יכול בלבך, כשהוא אומר, ישמר בנגע הצרת לשמור מאוד ולעשות, הרי שכחת לב אמורה, מה אני מקיים זכור שתהיה שונה בפיך. וכן הוא אומר, זכור את אשר עשה לך עמלק, יכול בלבך, כשהוא אומר, לא תשכח הרי שכחת הלב אמורה, מה אני מקיים זכור שתהיה שונה בפיך. נסכם עם כן את מה שאמרנו עד עכשיו. מה שאמרנו עד עכשיו הוא כך. כדי לקיים את מצוות זכור, איך זוכרים, יש להלכה שלוש הצעות, כן? הצעה הראשונה היא זכירה, פירושו של דבר להנכיח את יום השבת במעגלים מסביב לשבת. תנכיח אותה באמירה, בקנייה של דברים לכבוד שבת, במניעה. כן, ראשון בשבת, שני בשבת, ובתוספת חול על הקודש. זה דבר ראשון. ככה זוכרים יום. יום זוכרים שמתכוננים אליו, ויום זוכרים שמושפעים ממנו. זה דבר מאוד יפה. קיצוני לצד השני, אנחנו מוצאים עכשיו את הספרה, זכירה זה על ידי, ומצאנו את זה גם במחילתא דרבי ישמעאל וכדומה, זכירה נעשית על ידי אמירה בפה. זכירה נעשה על ידי אמירה בפה, כלומר כשאתה אומר משהו אתה מקדש, וכמובן יש תמיד אפשרות שזכירה פירושו של דבר מושג תודעתי. את הזכירה הזאת אתה צריך לתרגם ללקדשו. מה זה לקדשו? אז כפי שאמרנו, אפשרות אחת לקדשו פירושו של דבר, אתה צריך לעשות קידוש, זאת אומרת תזכור לקדש, אפשרות שנייה להגיד תזכור להנכיח את יום השבת במאכל, משקה, לבוש וכדומה, זו, אלה מהמצוות של שבת. כך מתחילים התנאים. ודאי שאת כל המושגים האלה עכשיו צריך להתחיל להמשיג. צריך להתחיל להמשיג. בעיקר, אם אנחנו, בהמשך השיעור, אני מבקש להתמקד בקידוש עצמו. צריך לנסות עכשיו להגדיר מהו קידוש, מה אתה צריך לומר בקידוש, עד כמה היין הוא חלק אלמנטרי בקידוש. כפי שאמרתי, נפקא מינה לנזיר, נפקא מינה לעוד שאלות, אם קטן יכול להוציא, ועוד כהנה וכהנה. יש כל מיני תהליכים שעכשיו, תהיה זה. אבל לפני שנעבור להמשגה, רק שנייה אחת, רק מה שעה, כי אין לי שעון. אוקיי. לפני שנעבור זה, תראו שהראשונים, הפרשנים על התורה, מה שאמרתי שאני הייתי רוצה להתחיל מהם, גם כן התלבטו מאוד בעיקר בביטוי זכור. מה זה לזכור?
אז נראה במהירות, רש"י אומר, זכור לשון פעולו, כמו אכול ושתו, הלוך ובכו, וכן פתרונו, תנו לב לזכור תמיד את יום השבת, שאם נזדמן לך חפץ יפה, תהיה מזמינו לשבת. כלומר, רש"י הולך באמת בעקבות המכילתא, בעקבות שמאי הזקן, ובהחלט, כפי שאמרנו, יכול להיות שהילל מסכים עם זה, אבל לא מחייב את זה, שלזכור פירושו של דבר להיות במצב זכירה. ככה רש"י אומר, כן? להיות במצב זכירה של יום השבת. לעומת זאת, הרשב"ם הפשטן מסביר לנו הרבה יותר שזכור זה בכלל במילים שלנו. זכור, כמו שאנחנו אומרים זכור. זכור את יום השבת, כל זכירה עונה על ימים שעברו. זכור ימות עולם, בהנחל אל גויים, זכור היום הזה לעולם. כי לשעבר ביום הזה יצאת ממצרים, זכור אל תשכח את אשר הקצבת את השם אלוקיך בחורב, זכור רחמך אשר חסדיך כמעולם המה. אף כאן, זכור את יום השבת של ששת ימי בראשית, כמו שמפרש והולך, כי ששת ימים עשה השם את השמיים, וכמו שכתבתי לכאן, ולפיכך נכתב כאן זכור כדי לקדשו, ליה שובת ממלכתו. כלומר, הרשב"ם באמת לא הלך בדרך שהתנאים הלכו. הרשב"ם, כשהוא הסביר זכור, הסביר פשוט לזכור. אנחנו מצווים, זה מה שאמרתי מקודם, שחלק הסבירו זכור, זה פעולה מעשית. חלק הסבירו זכור בפה. חלק, והרשב"ם בראשם, אומר זכור, בראש ובראשונה זה לזכור. זאת אומרת, יש עליך ציווי לחיות בתודעה שהקדוש ברוך הוא עשה את השמיים ואת הארץ, לאור לוחות והתחנן, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. צריך להסתובב עם הזיכרון הזה, והזיכרון הזה מחייב להתגבש ביום השבת לפעולת לקדשו. זאת המשמעות בעצם של החובה לזכור, החובה להיות במצב של זיכרון. כלומר, אתם רואים שאם אני מסכם רק את הנושא הזה, ובזה אנחנו מסיימים את המבוא לעניין, נחלקו, אם כן, הראשונים והתנאים, כלומר, חכמי התורה שבעל פה. א', מה זה לזכור? מה הציווי לזכור? מה זה, איך אני מממש את הזכור? עד כמה הציווי לזכור הוא קוגנטיבי, בפה, במעשים? ומה זה לקדשו? כלומר, איך מקדשים יום? האם קידוש יום נעשה על ידי הכרזה, או קידוש יום נעשה על ידי הנכחה של בגד נאה, לבוש נאה, מאכל טוב וכדומה. עד פה אם יש איזשהם שאלות או הערות. אם כן, בואו נעבור לנושא היותר ממוקד, וזה לגבי הקידוש. הגמרא מביאה ברייתא יותר מפורטת מאשר מדרשי ההלכה שראינו, הגמרא בפסחים, ומביאה ככה. תנו רבנן, זכור את יום השבת לקדשו, אומרת הביתה, זוכרהו על היין. כלומר, תעשה פעולת זיכרון על היין. כמובן שאנחנו, כלומדים, שואלים, איך הגענו לזה? בעצם יש לנו הרבה שאלות. איך הגענו קודם כל ליין? עכשיו, לא רק מה המקור של היין, מה הרעיון של היין? זאת אומרת, מה זה לזכור על היין? מה טיבו של הדבר הזה? מעבר לזה, שוב תעלה לנו השאלה, או גם פה, מה זה לזכור? שאומרים לי, תזכור את יום השבת לקדשו על היין. בסדר, מה לעשות? צריך לגבש את זה. אומרת הגמרא, אין לי אלא ביום, שכתוב יום השבת, בלילה למניין, תלמוד לומר, זכור את יום השבת לקדשו. אוקיי. אם זה היה מסתיים פה, הייתי, פחות או יותר זה כמו מדרש ההלכה, אם כי, כפי שאמרנו, לא ברור. אבל על זה שואלת, זה המקור התנאי. עכשיו, איך אני יודע שאנחנו מתחילים מקור המוראי? מה? עוברים לארמית. עוברים לארמית. אז עכשיו מתחיל, המוראים קוראים את המקור התנאי, ואומרים, שואלים המוראים, בלילה מניין? אדרבה, עיקר קידוש הבלילה הוא קדיש, דחי קדיש תחילת יום הבאי לקידוש. במידה מסוימת הם שואלים את אותה שאלה שאני שאלתי על המקור הראשון שראינו. אם אתה אומר שתפקיד הזכירה הוא לקדש את יום השבת, מתי מתקדש יום השבת? בכניסתה. אז איך הפכת את היום לנושא עיקרי?
אז אמרתי, במדרש התנאים עוד נניח שהיה שינוי בגרסה, אבל פה אין שינוי בגרסאות. פה זה כתוב במפורש. זאת אומרת, יש פה, השאלה הנוראית היא, יש פה איזושהי סתירה בקיום של זכור. שמצד אחד זכור את יום השבת והתורה שבעל פה מייחסת חשיבות, שלא כתוב זכור את השבת לקדשה, אלא זכור את יום השבת לקדשו, הדגשה על היום. מצד שני, קידוש יום מתחיל בלילה. לא, הם לא שואלים שאלה מעשית. כלומר, זה לא נובע בגלל שהמנהג שלנו בבבל לעשות ככה, אלא בגלל ההיגיון הפנימי של פעולת הקידוש. אני צריך להכריז על יום על היום הזה, שאין לו שום משמעות במציאות כיום השבת. זאת המשמעות. אז אם כן, איך הגמרא, המוראים רואים בזה סתירה פנימית בתוך העניין, ותו, בלילה למיניין תלמוד לומר זכור את יום, תנא מיהדר הלילה וכאן נסיב לקראת דימה, איך אפשר להבין את הדרשה הזאת? הכי כאמר, זכור את יום השבת לקדשו, זה השינוי, זוכרהו על היין בכניסתו. זאת אומרת, אם אתם שמים לב, מדרש האמוראים, או הקריאה שהאמוראים אומרים לנו, צריך לקרוא את מדרש התנאים, עושה לנו כאן היפוך. הקידוש העיקרי הוא הלילה. ולמה, או סליחה, הזכירה את יום השבת לקדש את יום השבת נעשית בלילה. למה זה נעשה בלילה? בגלל שהתפיסה, אתם רואים שהמוראים מבין כל האפשרויות השונות שראינו בתנאים, הבינו שהדבר המרכזי שצריך להתרחש בזכור את יום השבת, זה לקדש את יום השבת. כלומר, להפוך את זה מיום חול, מיום רגיל, להודיע עכשיו שבת. כדי להודיע עכשיו שבת צריכים להתקיים שני תנאים. א', שזה יעשה בלילה, כי שבת נכנסת בלילה ולא ביום. וב', תכף נראה, שאנחנו לומדים את זה גם, שזה צריך להיות על היין. אז זה מה שכתוב, זוכרו על היין, על היין בכניסתו. עכשיו אין לי אלא בלילה, ביום מניין, תלמוד לומר זכור את יום השבת לקדשו, זכור את יום השבת, וזה אחר כך ניכנס פה, יש פה את סוגיית קידוש היום, אני לא הולך לעסוק בקידוש ביום. כלומר, השאלה שעכשיו אנחנו צריכים להמשיג את המוסר, עכשיו אנחנו מבינים שמבין כל הרוחב הגדול של האפשרויות, של זכור, של התנאים וכדומה, באה הגמרא והכניסה לנו כמה מושגי יסוד שאיתם ההלכה ממשיכה להתקדם. אחד, זכור פירושו של דבר להכתיר את יום הזה של יום השבת. שתיים, זה נעשה לפחות בהיבט של הגמרא הזאת, על ידי אמירה בפה של קידוש, אני לא יודע עדיין בדיוק מה זה הנוסח של קידוש. הגמרא יודעת שהיא מדברת על קידוש, אבל לנו היא עוד לא אמרה מהו הנוסח של הקידוש, מה זה קידוש. וגמל, תנאי נוסף, הוא על היין. בעניין הזה, ככל הידוע לי, מסכימים כל הראשונים. זאת אומרת, כל הראשונים וכל הפוסקים, לוקחים איפה מתוך כל המרחב הגדול שפתחתי בו, על הזכור ועל הקדשו, יכול להיות שזה מופיע בסעיפים אחרים בשולחן ערוך, לא יכול להיות, זה מופיע. אבל בסופו של דבר, אם אתה שואל מהו המימוש ההלכתי הכי ממוקד של זכור את יום השבת לקדשו, זה לעשות קידוש בכניסת שבת. השאלה היא, מה מבין שלוש המרכיבים האלה הוא הדאורייתא? האם שלושתם? כלומר, מה היחס בין, אחד, החובה להגיד בפה, שתיים, מה להגיד בפה, שלוש, היין. זה דאורייתא, זה דאורייתא, מה מהם דאורייתא, מה מהם חיוני? עכשיו שוב, אני רוצה להסביר למה זה חיוני. גם אם זה דרבנן צריך לעשות את זה. אבל חשוב לדעת אם זה דאורייתא בשל העובדה שהתנגשויות. לדוגמה, הדוגמה שנתתי מקודם, נזיר. אם יין הוא דאורייתא, זה דין אחר לגמרי, אם יין דרבנן, זה משהו אחר. או, אין לי יין. האם אני יכול לקיים את זכור את יום השבת? האם שני המרכיבים הראשונים, בפה והאמירה, הם עומדים בפני עצמם, אם אין יין? שלוש, עכשיו אני צריך לנסח את התפילה. האם להכניס לתפילה את ההכרזה על יום השבת? האם להכניס לתפילה, ויחולו השמיים והארץ וכל צבא? כן, כלומר, אני מכריז עכשיו שבת. ארבע, האם כשאמרתי שבת שלום,
אולי כבר יצאתי ידי חובת המצווה מדאורייתא. אני מניח שכולכם מכירים את מה שנאמר הרבה פעמים בפרק עשירי במסכת פסחים, פטרתן מלומר מה נשתנה, או בזה יצאנו ידי חובת הגדה. הרי הגדה, אתה יכול להגיד, או לגבי ברכת המזון, בריך דאהיב רחמנה, כן? פת לרחמנה, כלומר, מהו השורש? מהו השורש היסודי של... כלומר, יש הרבה מאוד שאלות של שלוש המרכיבים האלה. בואו נראה, לדוגמה, את תוספות. אומר תוספות ככה, זוכרו על היין, כן, בזה, אומר ככה, דזכירה כתיב על היין, זכרו כיין לבנון, נזכירה דודך מיין. כלומר, הדבר הראשון שתוספות עושה, עונה לי על השאלה ששאלתי מקודם, מאיפה נולד פה היין? מאיפה בכלל הכניסו את היין לתוך הסיפור? ואם כן, תוספות אומר, יש לנו כלל, כאשר אתה מדבר על זכירה, זכירה נעשית עם יין. תוספות לא נכנס להסבר, לא נכנס לסיבות, אלא, והיה מעניין באמת לדון בשאלה הזאת, למה? למה זכירה להיות יין? אבל יש לזה מקור. דבר שני, אומר תוספות, והי זכירה, היינו קידוש, היינו קידוש. זאת אומרת, אם אנחנו שואלים בסופו של דבר, איך מממשים זכירה על היין, מממשים את זה על ידי, זה הקידוש. ואם כן, יוצא שקידוש בסעודה זה דאורייתא, בליל שבת. תוספות כדרכו, בוחן רגע, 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 עד שהגעתי לקידוש, בינתיים כבר, כבר קידשתי, כבר זכרתי את יום השבת. איפה זכרתי כבר את יום השבת? בויחולו. לא מדבר על קבלת שבת קרליפח, כן, אבל בויחולו. אז אומר תוספות, דויחולו, לא מצינו על הכוס, אלא בתפילה. כדאמר בשבת, ולא נתקן על הכוס, אלא להוציא בניו ובני ביתו. כן? זאת אומרת, הרי לא מצינו את האמירה של ויחולו על הכוס, ואילו פה כתוב זוכרו על היין, אז אל תתבלבל, ויחולו זה לא קיום מלא של זכור את יום השבת לקדשו. קיום מלא של זכור את יום השבת לקדשו, זה לעשות על הכוס. ואם כן, כמובן תוספות שואל, עכשיו בוא נראה את הכיוון ההפוך. אז למה בכלל תקנו ויחולו? אם בשביל מה תקנו ויחולו, אז הוא אומר, ולא מצינו, ומה שרגילים לומר ויחולו אחר התפילה, בכל רם היינו משום יום טוב שחל להיות בשבת, שמתפללים אתה בחרתנו, ואין אומר ויחולו בתפילה, ותקנו נמי לומר בכל שבתות שלא לחלק בין שבת לשבת. טוב, יום אחד אולי נעשה גם שיעור כללי ספציפית על אמירת ויחולו וכדומה. אז אם כן, אם תוספות היה מסתיים פה, היה יוצא פה באמת חידוש די מרחיק לכת. שלוש המרכיבים הם דאורייתא. א', בפה, ב', אמירת הקידוש, ג', על היין. ויחולו לא יוצאים מדי חובה, תקנו אותו מסיבות כאלה ואחרות, אבל באופן כללי היציאה ידי חובה נעשית על ידי קידוש, על היין וכו'. זה יהיה חידוש ענק. זה יהיה חידוש ענק. ולכן תוספות מיד נסוג מזה. תראו מה תוספות כותב, אומר, ונראה דקידוש על היין אסמכתא היא. זאת אומרת, לא שהקידוש הוא אסמכתא, הקידוש הוא דאורייתא. אבל קידוש על היין אסמכתא היא. כלומר, הצורך ביין הוא אסמכתא. והדאמר במי שמתו, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה, היינו דווקא קידוש היום. אבל היין לא אביה אלא מדרבנן. כלומר, תוספות, אם אתם שמים לב, מפצל את דרשת הגמרא, אומר, בפה דאורייתא. נוסח קידוש דאורייתא. תיאורטית הוא היה יכול להיות ויחולו. על היין אבל, זה אסמכתא, זה לא דאורייתא. אני עוד פעם רוצה לומר, מה, אני אתן שתי נפקמינות. נפקמין אחד, נתחיל קודם כל נפקמינה דהיום. כידוע לכם, יש מחלוקת בשיעורים. האם יש שיעור רב חיים נאה ושיעור חזון איש, או הנודע ביהודה, לא משנה כרגע, איכשהו זכו שניהם לשמות, לכינוי הזה, על השיעורים, למרות שזה לא בדיוק ככה. אבל בכל מקרה לענייננו. עכשיו, פוסק המשנה ברורה, שכיוון ש... איך אני יכול להכניס את ראשי בין זה? כדרכו של המשנה ברורה, אומר, בדיני דאורייתא צריך
במקום, כלומר, בענייני דאורייתא צריך ללכת בשיעור של החזון איש, ובדיני דרבנן אפשר ללכת בשיעור של רב חיים נאה. שאלה, קידוש. האם להסתכל זה כדאורייתא, ואז יש עניין ללכת בשיעור של חזון איש, או ללכת ב... שוב, המשנה ברורה לא מתייחס לחזון איש, כי הוא לא הכיר את החזון איש, כן? אני מכוון לנודע ביהודה, שהוא הבסיס לפסיקת החזון איש, או, או ללכת ב... אני יכול להגיד, לא, זה רק אסמכתא. יש לזה נפקמינות לשאלה מקומו של היין בתוך הקידוש. אבל הראיה המרכזית, זאת אומרת, הראיה המרכזית שתוספות מביא, לפיצול הזה שבין קידוש לבין היין, חובת קידוש דאורייתא, יין, אסמכתא, היא לקוחה מהדיון על נזיר, אז בואו נראה קודם כל את הדיון על הנזיר, ונראה תופעה מאוד מעניינת שהשאלה לא ברור איך קוראים גמרא. כלומר, זה אחד המקומות היפים שבהם לא ברור איך אתה קורא את הגמרא. בואו נראה את זה בעמוד הבא, שורה אחרונה. המשנה אומרת במסכת נזיר, בדף ג' עמוד ב', הריני נזיר מן החרצנים ומן הזגים ומן התקלחת ומן הטומאה. זאת אומרת, הוא לא אמר הריני נזיר, אלא הוא אמר הריני נזיר מהפרטים של זה, הרי זה נזיר וכל דקדוקי נזירות עליו. כלומר, מהרגע שהוא קיבל, הוא אמר שאני נזיר, אפילו אגב באחד מהם, באחד מהמרכיבים, זה הופך אותו להיות נזיר כולל. אני אסביר. כשאדם אומר הריני נזיר, הוא אומר משהו נורא כללי. הריני נזיר, ואני, התורה קובעת שיש על זה הרבה מאוד השלכות. אסור לך להסתפר, אסור לך לשתות יין, אסור לך זה, זגים, ענבים, וכל מיני דברים שכאלה וכדומה. מה קורה כשהוא לא נדר הריני נזיר, אלא הוא נדר רק את האיסורים, אבל הוא לא נדר את התפיסה הכוללת של היותו נזיר, המשנה פוסקת שהוא נהפך להיות נזיר גם ככה. בגמרא מובאת דעה אחרת. מתניתין דלא כרב שמעון. דתניא, רב שמעון אומר, אינו חייב עד שידו מכולם. זאת אומרת, רב שמעון לא אומר שאם אדם אומר, הריני נזיר מיין, הוא לא נהפך להיות עכשיו נזיר מכל הדברים כולם, אלא רק אם הוא אמר, הריני נזיר מיין, מזגים, מחרצנים, מטומאה וכדומה וכדומה, רק אז הוא נזיר. וחכמים אומרים, דרבנן אמרי, אפילו לא נזר, אלא בחד מנהון אב ונזיר. שאלת הגמרא, מה הייתה מדי רב שמעון? מה ההיגיון בדברי רב שמעון שצריך את כולם? אמר קרא, אומר רב שמעון, מכל אשר יעשה מגפן היין, מחרצנים ועד זג, צריך את הכל. אתה לא יכול לדרוש נזירות, לנזור נזירות רק על בסיס דבר אחד, אלא אתה צריך מהכל. ורבנן, מה איתה מה? אמר קרא, מיין ושחר יזיר. כן, כלומר, אתה רואה שבפסוק אחר היא אומרת מיין ושחר, אז זאת אומרת, לא צריך את הכל. עכשיו, כדרכה של הגמרא, הגמרא עושה הצלבות. ורב שמעון נמי הכתיב מיין ושחר יזיר. עונה רב שמעון, ההוא מבעלה, לא, האמת היא שצריך את הכל. על יין ושחר ספציפית מודגש לאסור יין מצווה כיין הרשות. כלומר, הייתי צריך פסוק להדגיש את העובדה שכשנזיר נוזר יין, גם כן אסור לו יין מצווה, לא רק יין רשות. אלא נזיר שנוזר יין, נוזר גם זה. שואלת הגמרא, זה לא נכון? סליחה, שואלת הגמרא, מה היא? קדושתא ואבטלתא. כלומר, הגמרא אומרת, קדושתא ואבטלתא, נזיר, לכאורה, מה שכתוב פה עד עכשיו, נזיר משוחרר מקידוש והבדלה. אוקיי? עכשיו תסבירו לי את המילים הבאות של הגמרא. מה התפקיד שלהם? הרי מושבע ועומד עליו מהר סיני. מה פירוש המילים האלה? זה קושייה, תירוץ, הסבר. מה זה? שימו לב שרש"י יוסיף להם אות. רואים? המיוחס לרש"י, זה לא בדיוק רש"י, המיוחס לרש"י. שמתם לב איזה עוד רש"י יוסיף? לציטוט הזה? איזה עוד? וו. כלומר, לפי רש"י, מה התפקיד של המשפט הזה? מה? ודאי, הוא קושייה. שואל, והרי מושבע ועומד מעל הסיני, אומר רש"י, דכתיב זכורת יום השבת לקדשו, זוכרו על היין, אין לי בכניסתו, ביציאתו מניין, וכמה לן, נשבע לבטל את המצווה פטור, דלא את ישבו, מבטל את מצווה. כלומר, לפי רש"י, האם נזיר פטור מקידוש או לא פטור מקידוש? לא פטור. הוא לא יכול להחליט שהוא פטור מקידוש. כן, הוא לא יכול, נזיר לא פטור מיין של קידוש, שהרי מושבע ועומד עליו מהר סיני.
מה עולה מפה? האם יין זה דורייתא או לא דורייתא? לכאורה עולה שיין דורייתא. אם אתה קורא את הגמרא ככה, עולה שיין דורייתא. אוקיי? אבל בכלל לא בטוח שזה תפקיד המשפט. א', שמתם לב שרש"י נאלץ להוסיף אות. נכון? כי אם לא היה ו', אם כשיש ו', אתה בטוח שזה קושייה. כשיש ה', יכול להיות שזה המשך של המשפט הקודם, תכף תראה. מיד תראה, איך הם זה. פירוש הראש, בוא נקרא, הראש שואל את השאלה שאני שואל. אילי מה קדושה ואבטלת, מושבע ועומד מהר סיני, הוא דכתיב זכות יום השבת לקדשו, דרשינן בערבי פסחים, זכוין עליהן, זה קשה? שואל הראש, נהי דקידוש אבי דאורייתא כדאיתא בברכות, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה, מיהו קידוש על היין לאו דאורייתא? דמקדשים על הפת במקום שאין יין. קודם כל מביא הראש, קודם כל ראיות, איך אתה יכול להגיד שיין זה דאורייתא? קודם כל הלכתית, אם אין יין מה עושים? מה, לא מקדשים? מקדשים על הפת? אגב, אני כמובן יכול לתרץ את הקושייה הזאת. בדיוק, כלומר, יש, המשנה אמרה, התורה אמרה, זוכר לקדש על יין. אז אם מרכיב אחד חסר, זה לא אומר שאני לא יכול לקיים את שני האחרים, אבל הראש הניח שאם זה חטיבה אחת, אז ברגע שחסר משהו, לא יכול להיות שתוכל לקיים קידוש, אשר על כן, אומר הראש, זה לא דאורייתא, כן? ועוד, מייקה אמר, אלא כי הדה אמר רב השבועה שאשתה, ומי חזר בו מקדושה ואבטלת, טוב, זה מופיע בהמשך, כי איך דחל נזירות על שבועה וראה, ונראה לי, דהה לא קשיא. דלהך פירוש הלא גריס, אלא ואחי גרסינן, כי הדה אמר רבה, כלומר, כי איך הדה אמר רבה דנזילות חלה על שבועה, החינמה חלה על מצוות קידוש, האמת היא שאני לא הבאתי את כל זה, ורבנו תם, שימו לב, גריס, קדושה ואבדלת, מושבע ועומד מהר סיני הוא, בתמיהה. ועמי צריך קרא לממר שנזיר נאסר ביין לקידוש והבדלה? כן, כלומר, רבנו תם הסביר לגמרא פשוט, אין לה שום בעיה שקידוש והבדלה נזיר פטור מהם. עד כדי כך שבכלל לא צריך פסוק לזה. ולמה ברור שהוא פטור מקידוש והבדלה? בגלל שהוא מושבע ועומד מהר סיני לקיים את מצוות הנזירות, כן, את מצוות הנזירות, ויין הוא בכלל דרבנן. כלומר, מאותו משפט עצמו, השאלה איך לקרוא את זה. האם זה קושייה של, לא, אולי אני אסביר את זה ככה. המחלוקת בין רש"י לרבנו תם, היא מחלוקת שאני מאוד אוהב אותה מבחינת קריאת הטקסט, בשל העובדה שכשאני שואל אותך שאלה, נניח, תגיד, אתה לא נורמלי? עכשיו, אתם יכולים לפרש את השאלה הזאת בשתי דרכים. אפשרות אחת, אתה לא נורמלי, מה שאתה אומר לא נכון. או אפשרות שנייה, אתה לא נורמלי, מה שאתה אומר זה פשיטה. זה המחלוקת בין רש"י לרבנו תם. רש"י הסביר את השאלה, מה? נזיר פטור באמת מיין, מקידוש זה, הרי הוא מושבע ועומד, לא יכול להיות, מה שאתה אומר לא נכון. רבנו תם הסביר שהשאלה היא, מה, זה לא פשיטה שהוא חייב? כלומר, כל אחד מהם קרא את אותו משפט בתור שאלה, אבל בשתי הבנות שונות לחלוטין, האם זו שאלה של פשיטה או שאלה של לא נכון. נפקא מינה, האם יין הוא איסור מן התורה או לא מן התורה? לפי רש"י, המיוחס לרש"י, עולה שיין הוא מן התורה, ובאמת יש עוד כאלה שאומרים את זה. לפי רבנו תם, תסתכלו למשל בתוספות פסחים, בתוספות שהתחלנו בו, תוספות באמת מציע את זה. ועוד מצינה למים, השורה האחרונה בתוספות, דקידוש על היין דבר תורה. אבל הדה אמר המברך צריך שיטעום, זה עומד רבנן. אני רואה שאיבדתי אתכם, אז אני אעשה את זה עוד פעם בקיצור. הגמרא אומרת, מצוות קידוש זוכרו על היין. לכאורה, כשאני קורא את הקידוש על היין, שזה קיום של זכור, אני מבין שזה כל החבילה הזאת. קידוש על היין, קידוש חייבים לעשות על יין. כך אני מבין את זה. לא רק זה, אלא שיש לי גמרא בברכות, שאומרת, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה. כן? וכלומר, משמע שקידוש הוא על היין. זאת אומרת שהקידוש כפי שאני מכיר אותו, זה הקידוש שכולו מדאורייתא.
למה לפקפק בכך? יש לי שתי סיבות לפקפק בכך, או שלוש. האחת, לא כתוב יין בזכרות יום השבת לקדשו. זו הסיבה הראשונה. תוספות אומנם אומר זכירה תמיד קשורה ליין. שתיים, יש סיבה לפקפק בכך, אומר הראש, בשל העובדה שאם אין יין גם עושים קידוש. לא רק זה, אלא בסיטואציה מסוימת אפשר להגיד שיוצאים מדי חובת קידוש בויחולו. אז מה אתה רוצה? שלוש, בקריאה של רבנו תם בנזיר, לגמרא ברור שנזיר לא עושה קידוש. אם ברור לגמרא שנזיר לא עושה קידוש, פירושו של דבר שהיין הוא לא חלק מחובת קידוש. אז בשל שלוש הטענות האלה, יכולות להיות שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא שהיין הוא דרבנן. ואז יש לנו שתי שיטות. אחת, יין דאורייתא, השני, יין דרבנן. אפשרות ביניים, שתוספות מאוד מרתקת, שתוספות אומר במשפט האחרון, שהקידוש חייב לעשות על היין דבר תורה, אבל לא חייבים לשתות ממנו. זה שני דברים שונים. שהקידוש יעשה על היין, או שלא יהיו חייבים לשתות ממנו. זאת אומרת, יש לנו דעות שונות ביחס למקום של היין בתוך הקידוש. לדבר הזה יש, כפי שאמרת, כן. מה הקשר בין יין? בין יין? לבחירה. תגיד אתה. כן, חשבנו שדווקא שאלה ששותים יין, ולא ששוכחים דברים, אבל דווקא מגיעים לבחירה אחרת. אבל קודם כל, ברור שמה שאתה אומר לא מתיישב עם השורה האחרונה הרגע שראינו בתוספות, כי... שהוא לא שותה. הוא לא שותה. כן, וכדומה. אני לא חושב שזאת הכוונה. אני לא חושב שהכוונה היא מכאן לחסידות מן התורה. אתה מבין שנאמר, אני לא חושב. אני חושב שהרעיון הוא אחר לגמרי. אם אני מבין נכון את הרעיון של קידוש על היין, צריך להבין שההלכה באופן כללי, אמרתי את זה מקודם קצת, לא רואה במילים משהו מאוד אוורירי. מילים זה משהו מאוד אוורירי. הזכרתי מקודם, בכלל, כל היחס לדיבור, כלב שאין בו, מילים זה לא מעשה. אני אתן דוגמה מתחום אחר לגמרי, קניין דברים, אינו קניין. כלומר, אם אני עכשיו אומר, הרי אני מבטיח לכל אחד, אני אומר, גבריאל, הרי אני מקנה לך את הפלאפון שלי, אתה תקבל אותו מחר, בבוקר, וכדומה, אני לא חייב לתת לך, סליחה, אתה לא יכול להוציא את זה ממני במשפט, כי זה רק קניין דברים. ההלכה לא מתרשמת יותר מדי ממילים. חוץ בהפלאה. בשביל זה ספר הפלאה ברמב״ם, כלומר שבועות, נדרים וכדומה, זה תחום אחר, זה החידוש הגדול. שההלכה מתייחסת מאוד מאוד ברצינות לשבועות ונדרים, אם כי גם שם הנדר הקלאסי מדאורייתא הוא הדפסה במשהו שקיים, אני לא אכנס לזה כרגע. ולכן נראה לי שהרעיון של קידוש על היין, פירושו של דבר, שזה לא רק מחשבה, זה לא רק דיבור, אלא יש פה פעולה. כן? יש פה פעולה, יש פה משהו שתחול עליו, משהו מעשי, קיים, שהברכה היא מוכלת אליו. זה נראה לי הרבה יותר. בעיקר, מה אתה אומר? כן. אבל זה בדיוק להפך. אם כבר, זה יכול להיות, זה אבא מן היפה, אבל זה בדיוק להפך. היין היה חלק בלתי נפרד מ... אני אתן לך פסוק, רק כדי לחדג את העניין, פסוק מאיכה. בתוך הקינות, הם אומרים לי, אם אותם יאמרו, איה דגן ויין. כלומר, התינוקות, יין היה בעצם המיץ הממותק של אז. היו שותים אותו מאוד מאוד מהול, אבל יין היה מאוד מאוד, להפך, אנחנו היום, אצלנו באמת, כמו שאתה אומר, יין הוא מיוחד, נראה שסעודות די איזה. אבל מעבר לזה, השאלה היא האם הדין של קידוש על היין נובע בגלל שצריך לשים משהו מיוחד, בשבת, אני אגיד לך, יכול להיות שהיית צודק, אבל עצם העובדה שאתה רואה שגם ברכת ברית המילה היא על היין, וגם סיפור יציאת מצרים היא על היין, וגם פדיון הבן הוא על היין, וגם, אתה יודע, זה נראה שזה הולך למקום אחר, אם כי תמיד יכול להיות. רק עוד שאלה אחרונה, מה השעה? אוקיי, אז בואו נתחיל, כן. אבל
למה? השתייה. קודם כל זה חידוש, תוספות אומר אולי, כן? אולי. למה לחלק בין זה לבין זה? זה מאוד מסביר את מה שאני אומר. אז מה, זה כולה החפש שאתה אומר? בדיוק, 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 בדיוק. בדיוק. לא, אבל זה... זה איזה מעשה יש בפעולת קניין, שאני עושה קניין סודר? אתה מבין? הרי קניין סודר, למרות שמה, אתה מבין? כלומר, זה הופך את זה למעשי. אוקיי. עוד מילה אחרונה, ואז נתחיל לאסוף. מה נפקא מינות בין כל הדברים האלה? בואו נראה את הדיון במשנה ברורה, ובזה נסיים. אומר המשנה ברורה ככה, וכתב המגן אברהם, דלפי זה מדאורייתא בקידוש שאומר בתפילה סגי, דכתיב, דקרקטיב, זכר אותי יום השבת, והרי זכר אותו. וקידוש במקום סעודה מדרבנן, והביא המגן ראיה לכך מן הגמרא דיוצא מן התורה בתפילה, על כן אם ספק לו אם קידש או לא, אין צריך לחזור ולקדש לספק הדרבנן לכולה, וגם קטן שהגדיל לחינוך, הגיע לחינוך יכול להוציא לפי זה אפילו לגדול בקידוש אם הגדול יתפלל כבר, ואולם יש לפקפק בזה הרבה, דא קיימלן וכדומה. כלומר, המשנה ברורה בעצם מראה לנו שלשאלה הזאת, איזה תחום הוא דאורייתא ואיזה תחום הוא דרבנן, בתוך הקידוש יש הרבה מאוד השלכות מעשיות. הרבה מאוד השלכות מעשיות. בואו נמנה את כל ההשלכות שהיו פה בעצם לאורך השיעור. שהזכרתי פה, שהזכרתי שם וכדומה. השלכה אחת, שיעור. האם ללכת לשיעור מחמיר או לשיעור מקל? השלכה שנייה, אדם אמר ויחולו. סליחה, אני צריך ללכת צעד אחד אחורה. סליחה, אני לא הסברתי מספיק טוב. אם אתם זוכרים, אמרתי שההלכה מורכבת מאמירה, נוסח, יין. ואולי שתייה. ואולי שתייה לאור השורה האחרונה בתוספות. איזה, עכשיו, השאלה מתחילה קודם כל בשאלת הנוסח. האם כשאמרתי שבת שלום, יצאתי ידי חובת הדאורייתא? או המגן אברהם אומר, ברגע שאני אמרתי בתפילה, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, מבחינת הנוסח יצאתי ידי חובת דאורייתא. יצאתי ידי חובת דאורייתא. כל השאר עכשיו זה מדרבנן, או... שאמירה והנוסח אשר קידשנו במצוותיו ועזרת צבאנו וכדומה הם דאורייתא. והיין הוא מדרבנן, או גם היין הוא מדאורייתא. והשתייה מדרבנן, או שגם השתייה מדאורייתא. עכשיו, לשאלות האלה יש, לכל אחת מהשאלות האלה יש הרבה מאוד נפקמינות מעשיות. קטנטנות, אבל מעשיות. שאלת השיעור, שאלת הנוסח, שאלת מה יעשה אדם שאין לו יין. אין יין. שאלה מה יעשה אדם שהוא לא זוכר את נוסח הקידוש. תקוע בצבא באיזשהו מקום, לא לקח סידור, לא ידע בעל פה את נוסח הקידוש. מה יעשה אדם שהוא לא זוכר את נוסח הקידוש? שאלה שהמגן אברהם דן בה. האם אני יצאתי ידי חובה, אני אמרתי ויחולו, התפללתי בשבת. האם בעצם יצאתי ידי חובת הדאורייתא, ולכן גם ילד קטן שלא אמר ויחולו, שנינו חייבים מדרבנן. הוא חייב בעצם מדאורייתא, כי הוא לא עשה קידוש. אבל כיוון שהוא קטן, הוא חייב מדרבנן. ואני חייב מדרבנן, למה? כי כבר יצאתי ידי חובת הדאורייתא. את דרבנן, הוא מוציא דרבנן. האם ילד קטן יכול לעשות לי קידוש? תלוי, כמובן, עד כמה נוסח הקידוש, עד כמה יצאתי ידי חובת ויחולו וכדומה. האם נזיר? כן שותה יין, כן עושה קידוש או לא עושה קידוש בסופו של דבר. תלוי איך אני קורא את הזה, האם זה שאלה של פשיטה או שאלה של מושבע ועומד? זאת אומרת, לשאלות האלה, איפה עובר כל המושג הזה של זכות יום השבת לקדשו, יש הרבה מאוד השלכות קטנות מעשיות, אבל שכל אחת מהן מרתקת, ויש לזה כמובן עוד שאלות. רציתי עוד להגיע גם לשאלה אם צריך לעמוד בקידוש, או לשבת, שזה קשור לשאלה, יכול להיות שבכלל בגלל זה, ואולי פה נועם צדק, נועם עוד פה? נועם צדק, שאולי זה בכלל קשור לסעודה, היין. ואז צריך לשבת בקידוש, ולא לעמוד בקידוש, וכן הלאה וכן הלאה. יש כל מיני היבטים שלא נגעתי בהם, רק נתתי לטעום. אם נסכם את מה שראינו, התחלנו את הדרך בזכור את יום השבת לקדשו, בשאלות מאוד מרחיקות לכת. מה זה זכור? מה זה את יום השבת? מה זה לקדשו?
בדרכים השונות שהתנאים, שפרשני התורה עשו, לקחנו את כל הדבר הזה לגמרא בפסחים והכנסנו אותו למצוות קידוש. דיברנו קצת על מצוות קידוש, מה המרכיבים שלה, מה היסודות שלה, מה דאורייתא. ראינו שבעצם מדובר על ארבעה חלקים, על עצם האמירה של נוסח על היין ושתייתו. ואז הצורך לראות איזה מהם דאורייתא, איזה מהם דרבנן, במה אתה יכול לצאת גם אם לא אמרת את הנוסח או לא את הנוסח, וכדומה. הזכרתי שצריך שיעור בפני עצמו למה התפקיד של ויחולו, ולכל הנפקמינות המעשיות שעולות מתוך ההיבטים האלה של מצוות הקידוש. רק פתחנו את מצוות העשה של שבת, כיוון שלא נגענו בכלל במצוות כבוד, במצוות עונג, שבת שהן נלמדות בכלל מדברי ישעיהו, כן, וקראת על השבת עונג, לקדוש השם מכובד. אני מדבר על מצוות העשה, לא מדבר על מצוות ההימנעות. בעזרת השם, נעסוק בזה בשיעורים הבאים.